היית מתגייסת שוב לתפקיד של לוחמת? הייתי עושה את זה שוב. כן. הייתי עושה את זה. חלקים הייתי עושה שוב. אני לא מתחרטת לרגע. לא. לא יודעת. נשחק לסחוס בשתי הברכיים. היי, גם לי. עד היום אני... חורקת. פילאטיס, לגמרי חורקת. נראה לי שמה שהכי היה לי קשה זה העניין של הציוד הצבאי. כמה כולם בחרדות כל הזמן על הציוד הצבאי. לאבד משהו קטן זה אומר שכאילו זה יעלה לך בחיים בערך. והנה אני במסגרת שיש מישהי בגיל שלי שאומרת לי שאני צריכה לזחול ושיש לי 10 דקות לאכול. לא הבנתי למה אני צריכה לעשות את הדברים האלה. זה היה לא פשוט להפוך אתכם לחיילות. תקחי את הסקאביאס. היה חוסר של סקאביאסים בכל הפלוגה. בוקר אחד הגעת עם רותם. לרותם היה חסר. מתחילים את הזמן של המסדר, ולרותם חסר סקאביאס. אומרת לי, מפקדת נוי, אין לי סקאביאס. אני זוכרת שאמרתי לה, אוקיי, תשיגו סקאביאס. לא אכפת לי, זמן הבא השג סקאביאס. בצבא אין מה לעשות, צריך להשיג. מה? לגנוב? איך את אומרת לי כזה דבר? לאיזה ערכים את מחנכת? אבל עכשיו מפקד הסמל, את מצפה ממני לגנוב? התשובה היא כן. לדעתי בסוף הזמן היה לה סקאביאס, איכשהו. איזה קושי לא צפוי היה לך? היה שבוע סדאות, שבוע שטח מלא ראשון שלנו. נוי, מפקדת נוי, אמרה שלא מורידים שום דבר לשטח חוץ מדברים מבצעיים. כלום. אסור להביא מגבונים ודאודורנטים, שום דבר מבוסם, כי אסור להשאיר, למה? כי אסור... תוואי לוואי. תוואי לוואי, שהאויב לא יעלה עלינו. ואני התעצבנתי ממש, אמרתי כאילו אין מצב, זה לא הגיוני, יש כאן בנות, אני לא היחידה. היא עומדת מול כל הכיתה, היא אומרת, כשהוא מפקדת נוי, אין מצב, אני צריכה להוריד תחבושת לשטח. אז היא הרשתה לי. הרשת לי, פרגנת. וואי, דלקות בשתן זה היה מכה בפלוגה, כולם היה. ולא טיפלו בזה. כאילו, אני לא מה יודעת אם... שתטפל, את קונה ליטר חמוציות וזהו. איפה תקני ליטר חמוציות, יהודית? איפה תקני? בבית. אוקיי. אני זוכרת שהיה לך איזה חודשיים שהייתי מדלקת. נכון. וכבר אני לא ידעתי מה לעשות. הרגשתי ממש, כאילו המערכת לא מאפשרת לי לתת לה טיפול רפואי. אני זוכרת שגם לקחתי איזה 3 חודשים אנטיביוטיקה, כי הביאו לי 90 כדורים. זה היה בזה, אני זוכרת שאמרתי לך, פשוט לכי לבית חולים כשאת בסוף שבוע, אל תחזרי לי כאן אם לא ראית רופא. כי אין רופא שמגיע לבסיס. ואנחנו עם הבעיות שלנו ועם המערכת רבייה המורכבת שלנו, כל הזמן היה למישהי משהו. היו לך חיילות שבחו? נועה, אולי... נועה בכתה. בפעם הראשונה שהיא ירתה, היא בכתה. אנחנו במטווח, אני רועדת בכל הגוף שלי התקף חרדה, ואני בוכה, ואז יהודה, המפקד מחלקה, נשכב לידי ושם על היד, והוא אמר לי, תרוקני את המחסנית, פשוט תראי ותרוקני את המחסנית. פירקתי מחסנית, הוריד ממני את הנשק, ליווה אותי הצידה, נתן לי לבכות, ואז יריתי כמו גדולה. לא ידעתי לפגוע טוב, אבל לא פחדתי יותר. היה לך חשוב להרגיש נשית בתוך כל זה? כל העניין שהנשיות לא מאוד מפותח אצלי. מה שכן היה לי חשוב, זה נשמע נורא קטן, אבל כזה שיסדרו לי את השיער בצמא. אני זוכרת שהיינו עומדות בשלשות מזיעים את החיים שלנו, אחרי שתרגלנו בחבל ותרגלנו בקיר, ואנחנו רואות את כל המש"קיות החמודות, חצי ב' עם הקוקו כזה, חצי קוקו, עגילים. אנחנו נראות כמו ג'יפה, אוקיי? לוחמות, זה בגדים רחבים, להשחיר כל דבר שנראה קצת נוצץ. והגרביים שאחרי שבוע בשטח את מורידה אותם, והן נשארות עדיין בצורה שלהם. אני נהניתי מזה שאני יכולה להיות מצד אחד גם על גריז ולהיות מלוכלכת בכל השבוע, ואז בסוף שבוע לעלות על א' ולשים את השרשרת ואת העגילים. צריכה להיות גם וגם וזה כיף. הטיפוח העצמי זה הרגע ביום שאני עוצרת ודואגת לעצמי. ולא היה את זה בצבא. רק אחרי כמה חודשים הבנתי כמה זה חסר לי. במדי זית האלה, בין כולם, שכולם נראו אותו דבר, רציתי להרגיש טוב עם עצמי. בגלל זה גם אגב היה לי שעון בצבע סגול. אני מסתכלת עליי ככה. בהשבעה שלכם, המ"פ עידו תפס אותי כזה ביד ואמר, אני עומד להרוג אותך. אני כזה, מה? מה קרה? ההורים מתלוננים, הם רוצים לקבול אותך. על מה? על הבוקסים. אתה פורק את הנשק במטווח, והמפקד מוודא, והוא נותן לך בוקס, ואני באמת לא הגזמתי. היו לנו סימנים כחולים. אבל כי אתם חלבים, וההורים כנראה פנו למ"פ, אמרו לו, תקשיב, זה לא לעניין, יש פה איזו מפקדת שמביאה להם בוקסים. ואמרתי לו, תקשיב, זה לא הסיפור. אני לא עושה משהו שאף אחד אחר לא עושה, פשוט נטפלים אליי. אולי כי הייתי הסמנת היחידה
והשניים האחרים היו בנים. אבל אני עדיין חשבנו עלייך בתור כאילו ביץ' רצינית. כאילו, לא ביץ' זאת כאילו הבעיה. מגעילה. כי אם אישה היא קשוחה היא ביץ', ואם גבר קשוח הוא מקצועי. כן, או זה התפקיד שלו. הרבה פעמים בצבא השתקנו פחדים שלנו, או תחושות כזה, כי היינו צריכות להתאים לאיזושהי מערכת, לאיזשהן ציפיות מסוימות, ועכשיו כאילו, מי יגיד לי לא לפחד? ואני כן מרשה לעצמי להתפנק. היה לי ג'וק בבית, מקק, כאילו כזה בתוך המגירה, כאילו מגירת סכו"ם, שזה כזה גבוה, אז אין אפילו הולך לדרוך על הג'וק. בכי היסטרי מתקשרת לאבא שלי, הוא אומר לי, את היית לוחמת בצה"ל. כאילו, מה את בוכה מג'וק? מה הקשר בין זה שהיית לוחם ואתה בשטח, לבין זה שיש ג'וק שמאיים עליך, מגירת סכו"ם, וכל התבלינים גם שם, והנשק לא עליי. אני מרשה לעצמי גם כזה להיות נורמלית. פעם בחול, כשנכנסתי למעלית, הייתי עם 3 גברים מבוגרים ממני. הייתה היכרות מאוד שטחית, הם היו אירופאים, והם שאלו אותי, את לא חוששת להיות במעלית לבד עם 3 גברים? אז אמרתי לו, לא יודעת, כשהייתי בצבא רדפתי אחרי 3 מחבלים עם נשק, ואז הם היו בהלם, וככה זה נגמר. חד משמעית. איזה עוד דברים היו לנו שהחזיקו אותנו? את השיר של הספונים עולים על א', דרומים לבית. לגור למזרח הבוקר, אני כבר... וואי, אני לא זוכרת. לא חשבתי בחיים שאני אתגייס להיות לוחמת. אני התגייסתי לקרקל כי רציתי את הנעליים האדומות. אני כן רציתי להיות לוחמת, כבר כזה מהתיכון. הייתי אמורה ללכת להיות מורה חיילת. כאילו לא היו הרבה אפשרויות פתוחות, אז פשוט לא חשבתי על זה. הכיוון שלי היה קצת אחר. החלום שלי היה להיות בגלי צה"ל. בוקר אחד קמתי והחלטתי. אמרתי, אני הולכת להיות לוחמת. צפונים עולים על א', דרומים עולים על ב', מסדר הבוקר, אני שוב מתלבט. אז מה תגיד על זה? מוצאי שבת. אתה קם מחר ב5, לי לא אכפת. אבא מקפיצתי למחנה נתן, שעה נסיעה מהבית זה ממש פנה.